שבסך הכל עולה בהרכב הראשון של ביתר בפעם השנייה בלבד העונה. גם ראינו אותו מנסה לצאת קדימה, זה מצ'אפ מאוד מעניין. סונגרן ברוך הלילה סוגר, שניים עליו, הכדור יישאר. איזושהי סדרת חינוך שיחזור להוציא מעצמו את המקסימום, וזה... המתפרצות, אז הם יכולים פה להקוץ. חלילי מנסה לעבור את מזרחי וגם מצליח, הנה הרוחב, האם יש פה... לחלילי. שוב המצ'אפ הזה מעניין מול מזרחי, חור גדול בהגנה של ביתר, חור שברמות הגבוהות של אירופה. יש לו מאמן שיודע לנהל אותו ולהחזיר אותו לאיזון כשצריך. היה אמור שרי או ג'אבר לקבל את הכדור עם הפציעה. חלילי. כדור טוב לפיירו. זה טוב לחלילי. בשחקנים של חיפה בהתקפה. חלילי. עובר כאילו אף אחד לא מולו. מה, יש לו שליטה? פספסת פה הזדמנות. וביתר עושה שטויות. אבל מכבי חיפה... זה מרגיש ש... את השוויון לפני ההפסקה. בעשר דקות האחרונות עשתה מהלכים הרבה יותר טובים. תראה מה עושה חלילי. זה לא יאומן מה שהילד הזה עושה. חלילי זה היה כמובן. הנה הסללום האחרון של ענן חלילי ששם משתחרר מארבעה שחקנים. שים לב מה עושה. לפריידי וליונה ולקריאב. אולי לעשות גם חילופים בגלל הקצב הגבוה. שוב חלילי עושה כמעט מה שהוא רוצה מול ההגנה של ביתר. נגיעה האחרונה ונותן את זה לחלילי. אחת גדולה או שתיים, אבל בסוף אתה רואה את ביתר ירושלים עובדת קשה לשמור על היתרון הזה. ניסיון הקבעה נוסף של חלילי. זאת תהיה ההתקפה האחרונה של מכבי חיפה על הבאזר. חלילי ממשיך ללעתת, הפעם הוא רצה קצת יותר מדי, הכדור גרן לחלילי. מחזיר יפה מאוד, שחקנים משתחרר יפה מאוד האנגולי, נותן את זה לצ'רון שרי, שרי, זו אולי הבעיה של מכבי חיפה היום, ששרי מתחת לרמה הרגילה שלו. הנה עוד הזדמנות למכבי חיפה, עכשיו זה יקרה! זה לא יקרה. מספיק שחקני הכרעה על הדשא. שועה. חלילי. עובר כאילו אין שומר מולו. את מזרחי הוא הצליח כבר לנצח. עכשיו את קריאף הוא ינסה. גם אותו הוא עובר. הנה ההקבעה. ההתופפות של פיירו. ופיירו במקום לפגוע. דין דוד. כדור טוב לחלילי. הוא עושה את כל מה שצריך היום. עכשיו הוא גם הולך על פעיטה, כי נמאס לו כבר שהחברים של... סונגרן. ימינה לחלילי. האיש הכי מסוכן. פאלו, פיירו! וואו, חלילי ממשיך לדלג מעל שחקנים ושולח את פיירו שיכול לעשות פה גול! אוי, סילבה מר... אף אחד לא לוחץ אותו, אז הוא מתקרב לרחבה. וחלילי מוריד, ודין דוד בועט לי באגף ימין. הוריד את זה לשרי, לשחרר בעיטה, שצריך לומר, די מגיע לה. הנה הדבעה, וסק נוגח מהדרבי החיפאי ביום ראשון הבא. סונגרן, כדור פוגע בו ויוצא. שועה מקבל את זה בחזרה ושולח, כדור לא פשוט, לאשכנזי. ומי חזר 30 מטר להציל את הכדור הזה? חלילי. חלילי, כאילו עכשיו התחיל...